הייתה חוויה של המרוץ הראשון. המרוץ הראשון? היה כיף, הייתה אווירה טובה. היו עליות קצת קשות, כן? אבל היה אחלה. היית מוכנה? הייתי מוכנה, כן. משהו כואב? לא, שום דבר. ונמנת כעניות? חלקם כן, אחת פחות, אבל גם זה עבר. ואיך הרגישה אחרי פעם ראשונה לשתף באירוע כזה? יש אנרגיות ממש טובות, זאת הייתה אנרגיה נורא טובה בלאורך כל המרוץ, ובעלייה הקשה, הם שמו קצת בובות, ואנשים שנתנו אנרגיה, הייתה אווירה מעולה. אנחנו מתראים כל שנה, זה מסורת. בוא נתחיל, כן. תודה.